יש לי שאלה בשביל כולכם. What is this? איפה זה המקום הכי יפה לצלם סרט בטבע בארץ? בהר מצדה, קבלו את שבט מצדה! חרשנו את הארץ. בדקנו, ירחנו, ניתחנו. הכל בשביל להקים את פאנל השופטים הטוב ביותר. המטרה, להפיק את הסרט הטוב ביותר שאי פעם נראה בישראל. טוב, חבר'ה, יש למישהו רעיון? יש לי רעיון. לא ידעתי שאנחנו עושים סרט אימה. טוב, חבר'ה, תקשיבו, לי יש רעיון, ותאמינו לי שהוא הכי ישראלי. אוטודרום אמריקה זה הכי ישראלי, ליבי, הלחוץ בקיבוץ זה הכי ישראלי, ליבי, עם הסיפונים שוקים על הקלקלי, ליבי, יספיק אותו מספיק זה הכי ישראלי, שאני במבה במבה, מסטיק על מה, מתל אביב עד בן גוריון, שקל שנקל, אוי כפרה, אריק איינשטיין הגדול, למשטרה 1-0-0, דמקה דמקה, מתקה מתקה, אוהבים אותך שמעון פרס. ערב חדש שבתי יקר, זהו זה ולא אחרת, כיבוש צנחנים מרקה יעלים, לא לא, אין לנו יצא שימון פרס היא כמעט חלפון עד אסכימו לימון היא מתעסק למיקור שימי חימוס צ'יפס חלב בצנון אבל היא דיית או כל הזינור לא לשכוח בחיות כפיים עם הנכחה עם התור הרוח ללבצע עקיפה נכון הבטיחו כשנהיה גדולים כבר לא יהיה צבא כולם על הרגליים בשירת התקווה כפתוקי בפתל